שטן ומין אותו הקדיש, זהו שמצטיין רבן, משתייר רבן, אבל אם לא השתיר, משתייר רבן לא, ובן אחי ובן אחי, אותם שיצאו אליהם, נאמר, מוזבי השם יקום. נשאר עשרה ליד לב, לב גם ב... לב לב. אתה יכול להדביר לנו מה היה? מה המקרה? אדם התחיל לומר את הקדיש. היו עשרה אנשים. הוא התחיל לומר את הקדיש. הגיע וחי יכולנו במקום, וחי יכולנו את ישראל, והם יצאו. יצאו חלק מהאנשים. האם הוא יכול לומר את הקדיש? יכול להמשיך לומר את הקדיש? או לא יכול להמשיך לומר את הקדיש? אז אומר רבי נשפן, אם יסיירו רובם, זאת אומרת שישה נשארו שם, רוב מעשרה זה שישה, אז הוא יכול להמשיך לומר את הקדיש. אבל אם לא נשתייר רובם, לא נשארו רובם, נשאר פחות, זאת אומרת, נשארו רק חמישה, צריך לעצור באמצע. לא להמשיך לומר את הקדיש. ובן האחי ובן האחי, אותם שיצאו עליהם נאמר לעוזבי השם יכלו, איזה כללה חמורה זאת, שעוזבי השם יכלו. מי ש... הרי כל בעשרה, שכינתה שעריה, שכינה שעורה במקום שיש עשרה. ורגע אם הם יצאו, אז הם גרמו לפירוד שהשכינה לא יכולה לשרות. הם יצאו יחד. הרי אם יצא רק אחד, ועדיין יכולים להמשיך לומר את הקדיש. גם אם יצאו שלושה, אפילו ארבעה. אבל השאלה היא רק על האחד הראשון של... כולם. כולם, בפשטות כולם. טוב, בואו נסיים את ההלכה. ואחר כך אתה עוד מה יש לדבר פה. רגע, שאלה טובה, אבל גם לגבי החזרה או שרק... כן, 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 הנה, אנחנו גם... שאלה טובה או שהוא שואל? שמה? אם יצא ראשון תשע, הוא אומר הרב שאפשר להמשיך? כן. עד שש. עד שש אפשר להמשיך. אז הראשון שיצא, לא חייבת אותו? הוא גם בכלל הזה, כי הוא הפסיק פה את העשרה. היו פה עשרה, הוא הפסיק. הוא יפסיק אותם. אז מה יהיה להמשיך? כל דבר שהתחלת בעשרה ויצאו מקצתם, זה ירושלמי במסכת מגילה. הירושלמי אומר אפשר להמשיך. כל זמן שנשארו כאן רוב, והתחלת בסדר, התחלת בצורה טובה, אז הרוב ככל, רובם ככולם. כשזה רק המשך, זה לא התחלה חדשה. תכף אנחנו נגיע על ה... נסיים רק את ההלכה, אבל אני לא אמרה, אבל חזרה, אני אמרה, אני אמרה, אני אמרה, אני אמרה, אני אמרה, אני אמרה, גם אם יש עשרה לגמרי, אני לא יודעת, אני לא יודעת, מה? גורם פה, הוא גורם שהיו פה עשרה, ואחר יש פה רק תשעה. אני אמרה, אתה מותר לקחת תשעה? לא. אם יש עד תשעה, לא, אין קדיש בתשעה. הלאה. ואם היו עשרה, ואם היו עשרה, לא מרוחה אליהו. אז כמו שאמרתי, זה הדין, מקור הדין בירושלמי במסכת מגילה. יש אותו הדבר. מצוי מאוד שבן אדם מתחיל לומר תחנון. הוא אומר תחנון, וירד השם בענן והתייצב עמו שם, והם השליח ציבור כבר הגיע ל"ויעבור", אמר "ויעבור". כשהוא מתחיל להגיד עכשיו "ויעבור השם", יש לזה דין כאילו הוא התחיל עם הציבור, ואז הוא יכול להגיד יג מידות, יכול להגיד ביחיד, או גם בלי טעמים, או שלא, אתה לא התחלת איתם. אז אתה צריך להגיד את זה בטעמים. ההבדל, יחיד לא יכול להגיד י"ג מידות, אלא אם כן הוא אומר את זה בטעמים. ככה מרן מביא בסימן תקס"ה. י"ג מידות אסור לנו לומר ביחיד, אלא בציבור.
אם אתה רוצה לומר את זה ביחיד, אז תאמר את זה בטעמים. בניגוד של טעמי המקרא, שאז אתה אומר את זה כאילו קורה בתורה. גם יש לזה חשיבות, יש לזה מעלה, אבל זה פחות מאשר ציבור. השאלה אם אתה רוצה לומר את זה ביחיד, יכול או לא. אם אתה כאילו לא הספקת את השליח ציבור, אז תראו, לכמה בפרשת... מה? הוא לא לבד, כן, אבל אתה לא אומר לי את המייחד. שאלה מתי המקום לבד, אם הוא יעבור, אני נכנס, הארום הם בסוף. אז כל זמן שאמרת, כל זמן, אם התחנת איתם השם השם, והוא החזן כבר יושב לדוד אליך, אבל אתה עדיין באמצע היגמידות, אז אין בעיה. כן, ברור? עוד מעט תראה איזה כל כך מבין. אני לא כתובה. גם יהיה, רק הוא יהיה טייס ואני חולב, אז אני יפה, יפה. אתה קצת מכוון. והוא מהר מאוד. אני אף פעם לא משיג איתו, יחד אני לא משיג אף פעם. יש לי בפריגה לפעמים. אבל כבר באשכנזים? לא, גם כשאצל ספרדים. לא, עצים, הוא עצים. אתה אומר, השם, השם, אל, רחום וחנון, בנחם. הוא קל המרוץ. הוא בא ברצים איתו. אתה מספיק? או לא. אתה אשכנזי? לא. לא, לא יודע. כנסת ספרדי, נגיד, לא... לא, לא, לא. ואין שם יאמר בלשון תרגום. כי אנחנו רואים, יש לו מישהו שמתפלל, אין סיכוי שמתפלל. כן, זה נכון. כל הציבור, לא... כולם. זה הוא שליח של עצמו, הוא שליח יחיד, לא שליח ציבור. אני יש כל המועד הזה, אז הלכתי לבית של ראש הישיבה שלי, של חכם שלום. וזה בבית. הקבלת פני רבו ברגל. יש הקבלת פני רבו שעושים, של ש"ס, כאילו המוני. אבל התלמידים, יש הקבלת פני רבו בבית שלו. גם בסוכות הולכים אצלו לבית, לסוכה, ובפסח הולכים אצלו לבית. אז הייתי אצלו בפסח. אז תוך כדי היינו שם לפני תפילת מנחה, ומתפללים אצלו בבית. אז שמעתי ספרייה בבית שלו. אז פתחתי, יש שם סידור, סידור ישן שלו. יש לו סידור. והוא סיפר על עצמו, שהוא היה בחור בישיבה, אז הוא הלך לאיזה כורך, אמר לו, תעשה לי סידור, אבל שיהיה לי סידור רק של שחרית. פעם, לא היה, זה לפני 70 שנה, לא היה כזה דבר. כמו היום, יש לך הכל, מה שתרצה, תעשה, תקתק לו מה שווה יצא. גם היום, הסידורים אומרים מאוד עמית, תראה, אני מציע, פה אני אצלו פלק, מאוד כבד. זה פעם היה פעם אני מפרש את חיים שלי לנצח, תמוד את העולם הזה. תעזק את העולם הזה. הזכוני, כן. אז הוא אמר שהוא הלך לאיזה כורך, אמר, אני רוצה שאתה תעשה לי סידור, רק לתפילת שחרית. אבל שבתפילת שחרית יהיה לי את כל מה שאני צריך, במשך כל השנה. סליחות של תעניות שיהיה שם, קריאת התורה לשנים החמישי שיהיה, תפילה לראש חודש, הלל, הכל, ושבסוף יהיה לי תהילים. אז הוא עשה לו סידור כזה, רואים שזה סידור כאילו כרוך, לא כריכה אומנותית, אבל ככה כרוך, וזה הסידור שלו. אז בכריכה, בכתב יד, בכריכה, אז היה רשום שם בכתב יד שלו את התרגום של יג מידות. אז אמרתי לאחי, אחי היה איתי שמה, אמרתי לו, אתה רואה מה הוא עשה? ונשחי אומר שאם אדם נמצא לבד והוא רוצה להגיד יג מידות, אז לא אמר את היג מידות, גם לא בטעמי, בבן איש חי אומר. יגיד את זה בלשון תרגום, והעבר השם, אז הוא אומר, הוא היה עתיק לעצמו את זה בזה, וכנראה כל פעם שהוא היה מגיע בשנים החמישי או משהו, היה אומר את היג מידות בלשון תרגום. כך דעת הבן איש חי. דעת הרב עובדיה, שיכול לומר, דעת מרן, בשולחן ערוך, שיכול לומר יג מידות בטעמי המקרא. לבד לא.
אז אם אתה לא מספיק את השליח ציבור, אף אחד לא מספיק אותו. מה? אז אם אתה אומר אבל שאף אחד מהציבור לא מספיק, אז אתם תעשו לבד, אתם יחד תגידו. אתם ציבור. לא, הוא לא ציבור, אתם ציבור. הוא יש לו בעיה, לא אתם. מה? הוא לבד. אם הוא לבד ואף אחד לא איתו, הוא לא יכול להגיד את ג' מידות. אבל הוא אומר, מה? הוא לא... זה מראה לך שלא אומר לפי מה שהוא. ברור, ושאיתו כולם. מה? וואו, ראש, כזו שכולם איתו. כן, אבל צריך להיות מתוקשר, צריך להיות... אני יכול להגיד לך, ויאמור, אם בבבור השני, אני בבור לראשון. נכון. כולם יחד עומדים, מה בכלל? אין את מידות, אתה אומר יחד כולם. אז אתם מחמש, אני מרציל, אני אקרח. תמי זה קורה, אצל אשכנזים, שאין בהמשך ואתה בהתחלה. העיקר שאתה אומר, אגיד, אתה לא חייב להגיד את הכל, אין כפיים. איך? תחתמה. כן, כפיים. טוב להגיד. כן, אבל אם אתה לא מספיק איתם, אתה תגיד, אתה לא יעבור. תדלג, כן, תדלג. אני כן להגיד, היום מידות זה הכי חשוב. כן. מה עושים? אתה סופר, לפני חזור, אתה סופר שיש לך עשרה, ואז יש שני כהנים שיוצאים, יוצאים לנטילת ידיים. ואיפה להמשיך? זה מה שלמדנו עכשיו. זה מי שיענה. אם אדם התחיל בחזרת השץ, בעשרה, ויצאו מקצתם, עד שישה, יכול לסיים. מה הדין הקדיש? עד שישה נשארים. חמישה והוא. אם הם עשרה נגיד, הוא חלק מהזה, הוא גם כן עכשיו. הוא שליח ציבור. אבל אפשר לעשות את זה אולי זה מצב של מצב כזה, זה מצב בדיעבד. מצב של בדיעבד, גם לכתחילה זה בדיעבד. כשאין, אני יודע מראש שהם ייצאו, אין ברירה. או יותר טוב, להגיד להם לפני החזרה, לפני שהוא מתחיל את חזרת השץ, שיצאו איתו לידיים עכשיו. ואז כשבזמן החזרה, אז כולם יהיו בחזרה, לא... הפסיקו לדבר בפנים? לא, הפסיקו. תראו בפרשת תיסח. בפרשת כי תישא, בעמוד קכ"א. עמוד קכ"א, בטור השמאלי, וכתבתי בספרי הקדוש מקמציאי. אם אומר אדם 13 מידות עם הציבור, והם ממהרים לגמור אותם, והוא עודנו במחציתם. צריך אותם בטעמים, לא? לך נדבר. והרי זה חשיב קוראם עם הציבור, כיוון שהתחיל בהם עם הציבור. זו הדוגמה שאמרנו מקודם. אתה התחלת עם השליח ציבור, ויעבור השם על פניו ויקרא השם השם. אבל הם הזדרזו, הם אמרו את זה מאוד מהר. הם סיימו, ואתה עדיין באמצע. צריך להגיד עם טעמים? לא חייב עם טעמים. התחלת איתם. אבל אם לא הספקתי אותם. רק אם לא התחלת איתם. אם לא התחלת איתם, אז אתה צריך טעמים. שתינו התחלנו באנה, אבל הם רצים. השם השם. התחלת איתו או לא? זה המודד. אז אתה צריך להגיד בטעמים. אם השם השם לא התחלת עם השליח ציבור, אז אין לזה דין שהתחיל ביחד עם הציבור. זה התחילה של השם השם. עכשיו כאן, בהליכות עולם, הרב עובדיה מביא, הוא מביא את הבן איש חי. הבן איש חי בשוב תורה נשמע, יש פה תורה נשמע. הוא לא מביא אותו, נשמע אותו כבר מבפנים. הרב עובדיה מביא ככה, בשוב תורה נשמע, כתב, שאף על פי שמרן פסק בשולחן ערוך, שאין היחיד רשאי לאומרם לומר יד מידות דרך תפילה ובקשת רחמים, כי זה דבר שבקדושה,
מכל מקום יכולים לאומרם דרך קריאה בעלמא. מי הוא? אם התחיל לאומרם עם הציבור. שמע מה אומר. אם הוא התחיל לומר עם הציבור, אבל הציבור הזדרזו, אז אומר הבן ישחי, יכול להשלים דרך תפילה ובקשת רחמים. ומאיפה הוא מביא ראייה? מאיפה הוא מביא ראייה? מהירושלמי, שכתוב בירושלמי, אי אפשר לעשות, להגיד, לומר קדיש, אלא אם כן ישתיירו מקצתם. אז הנה, אם התחילו בעשרה ויצאו מקצתם, הוא גומר. אז הוא אומר, וכן בנידון דידן, שהתחיל עם הציבור בעשרה. אפילו אם סיימו הציבור אמירתה, יכול לגמור י"ג מידות דרך בקשת רחמים, כיוון שהתחיל לומר עם הציבור, וכך מרן בשולחן ערוך, הביא את הירושלמי הזה, שאם אדם התחיל לומר, השליח ציבור התחיל לומר קדיש, ויצאו מקצתם, ונשארו שישה, אומר מרן שיסיים, על פי הירושלמי הזה. אומר הרב עובדיה, אבל זה לא דומה הדוגמה שהבאת לירושלמי. למה? כשהשליח ציבור אומר את הקדיש, יצאו מקצתם, אבל נשארו פה שישה. אבל כשאתה אומר את היג מידות, אתה נשארת לבד, אין אני נשארתי לבדי, אתה נשארת לבד. אומר הרב עובדיה, ולכן אין ללמוד מהירושלמי נידון זה שהוא יחיד, ולא נשארו עם הרוב מניין. לכן לדעת הרב עובדיה, אם התחלת לומר עם השליח ציבור, והשליח ציבור כבר סיים, כולם סיימו, ונשארת לבד, חצי מהיג מידות תגיד בטעמי המקרא. אם אמרנו, אם התחלתי לומר, אז אמרנו מה, זה בדיוק דומה למה שהירושלמי אמר. אומר הרב עובדיה, זה לא דומה. הירושלמי מדבר כשנשארו שישה. אבל כאן לא נשארו שישה, אתה נשארת לבד. אז אתה צריך לומר, מהמקום שהפסקת, שאתה יודע שהשליח ציבור סיים ואתה ממשיך. אתה לא יודע, זה ספק. יכול להיות שעוד אנשים נשארו אותך. אבל זה לא בכל. אז תשמע, תראה, מה... מה, אני אתחיל, תשאל, לשאול. לא, אם אתה שומע, טוב, אתה לא שומע, תגיד, בטעמי, בטעמי, נקרא. אה, מה יש, אם אני אקרא כאן ביותר, אז אני אקרא כאן ביותר. אבל זה בציבור. אולי, כשזה בדבר, כשזה פעולה מסוימת שנוגעת רק אליך, אבל דבר שזה לא נוגע רק אליך, דבר שאסור לך לומר אותו ביחיד, כמו כל דבר שבקדושה, שאין היחיד רשאי לאומרו, אז מה זה יעזור שהתחלת לומר את זה בציבור? אבל עכשיו אתה כבר לא ציבור. כן, אני כולם... אתה רואה שהירושלמי אמר, היו פורסים על שמה, היו נושאים כפיים, ויצאו מקצתם, גומרים. לא יצאו, יצאו רובם, לא גומרים. אפילו שהתחילו ביתר. למה? מה, יש לזה דם? כי אתה לא אסור לומר, דבר שהוא בקדושה, לא אומרים אותו, אלא כן, בעשרה. נכון, אבל גם בשישה, כולה עשרה... נכון, אבל זה כבר רוב, מדין רוב, רוב ככל, רובם ככולם. אז מה קרה? רובם ככולם והתחלת. מה קרה שנהיו חמישה? זה לא רוב? לא, חמש זה לא רוב. כן, אז מה קרה? כאילו מה, הסתלקה השכינה? יש לזה איזה טעם או משהו או שלא? לא יודע. ואז ככה אפשר להביא את הטעם, ואז אפשר לפסוק. מדין רוב, רובם ככולם. כשהתחלת בעשרה. אם ברוב אין לנו שכינה, אז מה נפקא מינה לשישה, שבעה או שמונה? כי התחלת, כל מה ש... אם השכינה, יש לנו שכינה, כי כבר הייתה שכנה שם, אז אני אומר, אם התחלת בעשרה, ועדיין יש רוב, אז נשאר, השראה במידה מסוימת נשאר. כי היה ועדיין נשארו פה רוב. אבל אם יש פה רק רוב ולא היה פה מעולם עשרה, אז עדיין לא הייתה פה השראת שכינה. לא, זה בסדר. אבל אם הייתה השראת שכינה, התחלנו בעשרה, התחלנו במאה. ויצאו, נשארו ארבעה... אבל זה מתאים ברכה, התחילו את הברכה, אבל לעצור אותה... הוא מחכה. אם אתה בארבעה, אז כן. מדינה. מה אתה רוצה? לא חמישה. לא, ועדיין ניכר. לא, העשרה ניכר. טוב, כך דעת הרב עובדיה. שיהיה הקשה. שמה? על הבן שלך. כן. בשביל זה הוא חלק עליו.
בכל מקרה. אני חייב להתחיל להשם השם? כן. מה? אני חייב להתחיל להשם השם. לא, מאיפה שאתה נמצא? אני חייב להתחיל להשם השם כדי להגיד, להגיד, מטעמים. כן. זה כולם מסכימים. כולם. לא, אבל כבר שאני מוצא את זה בחצי דקה, חצי דקה, כאילו אני כבר, הוא באמצע ואני נכנס איתו, אבל לא, להגיד את הטעמים. עוד פעם? הוא כבר אמר השם השם, ואלה נפאי וזה, ואני כאילו, אני לא יכול להגיד איתם. אז עוד יותר מזה, אני אשאל מה בסרפה, היא כתב, כי אמירת יד מילות, בלא טעמים צריכה להיות בעשרה, כשאר הדברים שבקדושה. אמנם נזדמן שאחד מהציבור קרא וידוי עם הציבור, והיות שהשני הציבור הוא קל למרוץ, אמר ויעבור ביד מילות כולם, וזה היחיד, עודנו לא גמר הוידוי, באופן שהוא צריך לומר ויעבור ביד מילות כולם, אחר שגמר החזן, צריך לומר יד מילות בטעמים, אפילו שהוא התחיל לומר את הוידוי יחד עם הציבור. אתה שומע אותי? את הוידוי, אנא, הוא התחיל לומר עם השליח ציבור. אבל השליח ציבור, כנראה יש לו פחות עבירות ממנו, הוא לא אומר מא' עד ת'. הוא אומר רק שלוש גולים. מתחילים ביחד, אבל הוא דופק רעי. או, אז הוא אומר, צריך לומר את היג מידות בטעמים. זה לא יעזור מה שהוא התחיל ב... את האנא, את התחנון, בעשרה. על הרצפה, שהם היו אומרים לדוד אליך. כמו בכיפור? ולדוד אליך, כן. ולדוד אליך, בזוהר הקדוש מביא שהכוחות הרע הם מאוד מתקנאים, כי המזמור הזה זה חיצים בעיניים שלהם, זה ממש מכניע אותם מאוד. בשביל זה הזוהר, המקובלים אומרים לא לכוון יותר מדי במזמור הזה. זה פחד, כאילו לא להתגרות איתם יותר מדי. בסדר, אבל בכל אופן, ברעיון להבין את החשיבות של המזמור הזה. המזמור הזה הוא חשוב מאוד, הוא מאוד מבטל את הכוח שלהם. לכן גם כן, מרן כותב, לא להפסיק בין תפילת 18 לבין חזרת השץ ויעבור ונפילת אפיים. לא לדבר, כן, לא לדבר בכלל. זה מה שאתה שומע את זה.
נכון? אמרנו את זה כמה פעמים. מרן מביא את זה בשם תשובת הרשב"א, שרבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, כשהחכמים גזרו עליו נידוי, שהוא לא שמע, לא נשבע איתם, מה שהם פסקו להלכה. ורבי אליעזר אמר, מן השמיים יוכיחו שההלכה כמוני. אמר להם על חרוב יוכיח, חמת המים תוכיח, וכותלי בית המדרש יוכיחו. והחכמים אמרו לו, לא בשמיים, לא מביאים הוכחות ממה שהיה. וחכמים לידו אותו. הגמרא אומרת שאשתו הייתה אחותו של רבן גמליאל. ורבן גמליאל היה נשיא ישראל. והיא אמרה, אם אני יודעת, ביום שרבי אליעזר, ביום שבעלי רבי אליעזר יעשה נפילת אפיים, רבן גמליאל הולך להיפטר מן העולם. הכוח של הנפילת אפיים, אם הוא יאמר בנפילת אפיים, ראה אויבי כי רבו, ושנאת חמאס נעוני, והוא יחבל על אח שלה, זה רבן גמליאל, באותו יום צריך לעסוק בהשכבה. זהו, תזמין גש חברה קדישה. אז הגמרא אומרת שכל יום היא הייתה מבטלת אותו מלומר נפילת אפיים. איך היא הייתה מבטלת אותו מלומר נפילת אפיים? מה, כל יום הייתה דואגת לו להיות צדק, שלא יאמר נפילת אפיים? אז מרן מביא תשובת הרשב"א, שכל יום היא הייתה דואגת שהוא ידבר בין חזרת השץ לבין נפילת אפיים. ואז אם דיברת, הכוח של הנפילת אפיים כבר איבד את הכוח שלו, זה כבר לא אותו דבר. עד שיום אחד. עד שיום אחד, הגמרא אומרת, יפה, הגמרא אומרת שהיא לא שמה לב, שכחה, והגמרא אומרת שעמד עליו נחשון שבים להטביע אותו, והוא נפטר, רבן גמליאל נפטר. אבל זה בכוח של הקפידה, החולשה, החלישות הדעת של רבי אליעזר הגדול. הוא גם שרף שליש מהעולם, לא? מהמעות שנפלו לו? שליש מהתבואה. מהחיטים. בקו, כן. בכל אופן, מזה נלמד כמה הכוח של הנפילת אפיים גדול מאוד. ואם הוא מתחיל, יפסיק, מה? ואם הם לא בחמישה, אתה שומע רפאל מה הוא שואל? נו, אז מה בן ישחי יענה לתשובה של הרב עובדיה? מה השאלה של... מה הדעה של הרב? מה ההקלטה? מה אתה אומר? ההשוואה ששליח ציבור, שיחיד שהתחיל יד מידות, והשליח ציבור כבר והציבור סיימו, והוא באמצע, אז הבן איש חי אמר ימשיך. אבל זה כמו עמידה. מאיפה הביא ראייה? זה כמו עמידה. לא עמידה, למה עמידה? למה שלי, אני מתחיל עמידה. אני מתחיל עמידה, אנחנו עשרה. תשעה אתם הולדת בעממיה לבד, אני אפסיק? עמידה זה לא דבר שבקדושה, אבל זה דבר שבקדושה. אבל אוקיי, אבל יש איזה מה... מה יש לך שאני אומר בציבור? בסדר, אותו דבר. אבל כאן זה לא רק מעלה, כאן זה, אתה לא יכול להגיד, אתה צריך להגיד את זה בטעמים. אז כמו קדיש, כמו קדיש. אבל ההבדל שבקדיש נשארו שישה. בקדיש נשארו שישה, כאן לא נשארו שישה. הוא אומר, גם הבן איש חי מסכים, והם נשארו חמישה, יפסיק. זה כולם, זה שולחן ערוך. אוקיי. יש לחלק אבל, אפשר לחלק. בשליח ציבור הירושלמי מדבר בדבר שבקדושה שהשליח ציבור צריך לומר. דבר שבקדושה שהשץ אומר, אז אני אומר לשליח ציבור, תראה, אתה התחלת נשיאת כפיים, אם אין עשרה, אין שישה, תפסיק. התחלת חזרה, אין שישה, תפסיק. הכל זה הולך על השליח ציבור. שליח ציבור, אפשר למדוד אם יש פה עשרה או לא, אני יכול. אבל יחיד,
זה כמו שאמרת מקודם. איך אני יכול לדעת אם נשארו עוד או לא נשארו עוד? איפה אני יכול לדעת? הרי זה... כולם פה אומרים את היג מידות. אני אומר את היג מידות, כל אחד יש לו את הקצב שלו. מה, זה מוכרח שכולם יגידו בקצב שלהם? זה דבר כבר שהוא ניתן מראש, שכולם יאמרו את היג מידות. לא שאחד יגיד ואני אבדוק אם יש לו שישה עונים, אם נשארו שישה. וכן בזה, אבל יש חי אמר, שכיוון שהתחיל את היג מידות, הוא התחיל לומר טוב, כי היו לו עשרה, אז שימשיך. ככה אפשר לומר שהוא חילק. הוא מדבר על השליח ציבור. מי? הבן שלך. לא, הוא מדבר על היחיד. כן, אבל הוא מדבר לפי מה הקצב שלנו, השליח ציבור. ציבור והשליח ציבור. כן, בסדר. שליח ציבור והציבור. בגלל שאין לנו אינדיקציה מהציבור, מתפללים, אנחנו הולכים לפי השליח ציבור. זאת אומרת שגם מה שהשליח ציבור זה לא אומר כלום. הרבה פעמים השליח ציבור אומר מהר, והציבור עדיין לא הספיק. אז אנחנו הולכים עדיין לפי השליח ציבור. בדרך כלל שלא קוראים בקרוב, אתה לא יכול לדעת. זה מאוד קשה לדעת. אז מה, בין ישראל? או מה שהם קוראים בכל, אתה קורא בכל. כאילו, לפעמים אתה... גם אז הבן שלך כאילו לא מספק? אולי, בגלל שקשה לצמצם. עדיף טיפה למהר ביחד הזה, או שאני כאילו, או שאני אגיד חכה, או שאני לא אגיד שאני אגיד בטעמים. לא להגיד בכלל חבל, האמירה של היג מידות היא מעלה גדולה מאוד. אפשר לדלק, תדלק על היג מלך. תדלק כמה שורות מהיג מלך. לא, לא צריך לחזור. ותגיד, כמו שהודעת לעלם מקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד השם בענן, זה עדיף מאשר להגיד לבד או לדלג. אלו ותנו לומר את דוד 13. מי זכור לנו היום את דוד 13, כמו שהודעת לעלם מקדם, וכן כתוב בתורתך. וכשהאם השליח ציבור כבר נהיה מאוד, אז אתה תתחיל, תגיד, וכן כתוב בתורתך, במקום וירד השם בענן, אני לכן כתוב את הורדה כבר, יעבור השם על פניו ויקרא, השם השם. גם זה יהיה קבוע. מה? אדם שיראה שהוא כל לאט. קבוע יעשה ככה, אני אגנסו ש... בן ישחן כתב, שכשהוא היה מתפלל, הוא הביא את זה שם בפרשת כי תישא. ואני נוהג. תשמע, ואני נוהג בשני וחמישי ביחיד לומר 13 מידות שלאחר הווידוי בטעמים. למה? אבל אותם 13 מידות שלאחר נפילת הפאי, הוא היה מתפלל יחיד. למה? סביר. מה, הוא יספיק? או בציבור ביחיד? ואני נוהג בשני וחמישי ביחיד. זאת אומרת, כשהוא יתפלל יחיד, למה הוא יתפלל יחיד? אני לא יודע. לא, אולי בציבור יחיד. לא, לא. הוא לא משהו. ואני נוהג בשני וחמישי ביחיד לומר 13 מידות של אחר הווידוי בטעמים, אבל אותם 13 מידות של אחר נפילת אפיים, אני אומר אותם אפילו בטעמים. כלל. אלא אומר כמו שהודעת לעליו מקדם, ותו לא. ומי וכן כתוב בתורתך, אני רואה בסידור ומכוון אותם במחשבה בלבד. כך הייתי נוהג מכמה שנים כשאני מתפלל ביחיד בשני וחמישי. לא, זה הוא היה אומר, את היג מידות הראשון הוא היה אומר בטעמים, אחרי זה, היג מידות של האל מלך, זה הוא כבר לא היה אומר. היה אומר רק אל מלך, עד כמו שהודעת לעלם מקדם, מי שם הוא רק מסתכל בסידור, וממשיך, אנשי אמונה אבד. מי הוא אחר כך ראיתי בספר כתר מלכות כתיבת יד, שכתב, היחיד לא יאמר יג מידות בלשון טובה, אלא רשאי לומרם בלשון תרגום, והוא מביא כאן את הנוסח של התרגום, מה שמופיע לפנינו, התרגום קלוס על היג מידות, אומר ואחריו, ואני נוהג בכך, אחרי המחשבה שאני מחשב ביג מידות, אז אני נוהג להגיד את התרגום. וזה מה שאמרתי לכם, שראיתי בכריכה של הסידור של חכם שלום, שהוא העתיק בכתב יד שלו. היום אני לא יודע מה, טוב, היום בישיבה, כבר שנים. אז בישיבה בטח מחכים לו. אבל כשהוא היה בחור, אז הוא היה עושה ככה, כנראה. היה אומר את זה לשון תרגום. הוא העתיק את הלשון של התרגום, אז כנראה שהוא אומר לשון תרגום, וזה עדיף מאשר שהוא יגיד בלשון
בטעמי המקרא, ככה הוא... אבל ממה שהוא לא אין ככה. אז להגיד אם נגמר לא מספיק וזה, אז להגיד שאני יכול להגיד בפרק. אני לא יודע, מה, אם תצליח נראה לי, יעתיקו לשון תרגום או שאני טועה? לא, זה היה בעוד יוסף חי יעתיקו. בעוד יוסף חי? יכול להגיד בלשון בטעמי המקרא. כי מה יקרה, דין דעת מראה, משולחן ערוך. לומר בטעמי המקרא. המקרא, אם הוא לא יודע, אז שיגיד בלשון תרגום. הנה חינם. אם הוא לא יודע, הוא אמר בלשון תרגום. או יסתכל בלשון הזה. הוא רוצה לסכם מפיר? מה? אני קצת, יש לי הרגשים של להגיד עכשיו יג מידות, בלילה. אה, אז אני לא רוצה. כאילו שזה דרך טעמי המקרא, זה נראה. אבל אולי פעם ביום. אפשר להקליט את זה. אפשר להקליט, כן. או פעם הבאה שאני אהיה במירון, אז נאמר שם אני אראה לידות לטעמים. אפשר להגיד בעיקרון מתי שלכם? את מה? טעמים? סוגים, מה? צריך להגיד שפעי להגיד. מה, לא, היום? בסדר, לא, הוא אומר. לא, לדוד. לא, לא. יאללה מידות, יאללה מידות, גם הוא פחד? הוא לא היה אומר. תראה מידות של אחרי דוד אליך, הוא לא היה אומר. מה זה ידיד? שני וחמישי. אה, ויש דיין מלך. אז זה הוא לא היה אומר. הוא היה יחיד. זה לא העניין של המזיקים. היה גמידה, זה לא העניין שלה. הוא מעלה גדולה מאוד. מה זה? זה לא משקיעים, אז מה זה? על דוד אליך זה מכניע אותה. אז מה? למה? יש בזה אולי מה שהוא היה חושש. הוא במקום אחר שואל, יש לנו כלל, שכל פסוק שלא פסקי משה, אז אנחנו לא פסקים אמת. אז איך אנחנו אומרים ונקה? איך אנחנו אומרים משמע, השם השם, אל רחמו וחנונו וחברים וחסד לאמת, וצר חסד לאלפים נוסעמם ופשע וחטאה, שם יש אתנה. ונקה, זה כבר קדמה. ונקה, לא יהיה נקה, אבל לא יהיה נקה, אנחנו כבר לא אומרים. אומרים ונקה. אז אם אנחנו בציבור, אז אתה תגיד, זה קטע שאנחנו אומרים בלשון תחנונים. אבל כשאתה ביחיד, אז איך מותר לך להגיד את זה? בטעמי המקרא. טעמי המקרא, אז מה אתה רוצה באמצע הפסוק? תמשיך. אז מה אתה רוצה באמצע הפסוק? תמשיך, אז אתה לא אומר את כל המתודיות. זה ביג מידות, כן. אולי בגלל זה הוא היה חושש. אם אנחנו אומרים... ביחיד אולי אומר. ביחיד. ביחיד, בדיוק. כן. אולי בשביל זה הוא היה חושש. היה חושש לבטלה. שמשה לבטלה. נראה, כאילו... איך נקרא לזה? כאילו ביחיד אתה לא יכול להגיד. כמו כל דבר שבקדושה, שאין אומרים אותו ביחיד. כן. גם בשבת אנחנו אומרים, על כן ברך השם את יום השבת. על כן ישהו. זה חצי פסוק. זה לא פסוק שלם. זה בסוף הדיברה של זכור את יום השבת לקדשו, בפרשת יתרו, אז בסוף כתוב, על כן ברך השם את יום השבת ויקדשהו. אבל זה חצי פסוק, חצי פסוק אימת נח. אז כשזה חצי פסוק אימת נח, אז זה יותר קל. אותו הדבר בקריאת שמע שעל המיטה. זאת אומרת, כי אתה השם מחסי. אני זוכר שהייתי ילד קטן, אז אבא שלי אמר לי, תגיד שם בסדר. אז אמרתי, הגעתי לכי אתה השם מחסי, אז אמר לי, זהו, מספיק. אז הוא אומר, אני אסיים את הפסוק. אמרתי לי, לא. כל הרעיון זה שתאמר רק 60 מילים. אם אתה כבר תמשיך, עליון סיימת מעוניך, אז כבר קיבלת את הרמז. כל הרעיון זה 60, שיהיה 60 גיבורים סביב לה. לכן אומרים את הקריאת שמע שעל המיטה. אז מה העניין ביום קולוס הרב? מה? מה העניין ביום קולוס שהוא לא פחק? זה תגוף הפסוק? כן, זה תגוף. אבל עדיין שם השם. בסדר, להגיד שם השם אתה אומר. כמו כשאתה קורא, שניים מכם ואחר תרגום. אתה אומר תרגום, אומר שם השם. זה עוצר באמצע. זה עוצר באמצע. אבל אין לי סוג להפסיק באמצע באמירת תרגום. שם השם גם מותר להגיד, חצי פסוק שיש לו משמעות. אפשר. באמירת תרגום, אתה יכול להגיד שם השם, זה היה באמצע פסוק. אין עניין להגיד פסוק שלם בתרגום. בתרגום אתה יכול להגיד גם חצי פסוק. אבל כשאתה אומר אותו כמו שמשה כתב בתורה, בלשון הקודש, זה אתה לא יכול להגיד חצי, אתה צריך להגיד להשלים אותו.
ברוך הבא אליהו. בואו, בואו, בואו שבא. עד שבוע אליהו. טוב. טוב, סיימנו על הכל אחת. הרבה לא סיימנו. אז יש מספיק גם דבר את הלכה, היי. כן, ברוך השם. אין בדור מדרש ולא חידוש. ברוך השם. טוב, לילה גדול הלילה. מי שרוצה, שיבקש, יתפלל. אמור לך אליהו היה אוהבם של ישראל, ממש כפשוטו. זכיתי, ראיתי אותו בהקפות שניות, הייתי הולך, הייתי שמחת תורה, הייתי הולך לישיבה, תורת יוסף, מעיר העתיקה, מאחרי הישיבה, ומיד במוצאי החג, הייתי מתפלל מנר ראשון בכותל המערבי, שומע הבדלה, והולך מיד ל... קריאת משה, לבית הכנסת שלו. שם הוא היה עושה את ההקפות השניות. יש עוד תמונות שלו, אבל לא דומה, את החזל, את מי שראה את זה באמת, איך הוא היה עומד שם על התיבה, על הבמה, והיה... היה ככה, מרקיד את כולם, כל מי שלידו. איך הוא התחבר רק לציון? אתה איך הוא התחבר לציון? מי שהיה מגיע אליו לקבלת קהל, אז היית רואה שהציבור שהיו מגיעים אליו ממש בלול, כולם היו מגיעים אליו. הוא היה מוסר שיעור כל יום חמישי בלילה. בשיעור הזה היו מגיעים רק אברכים. היית רואה בקושי כיפות סרוגות שם. רק אברכים, שחורים. כל יום חמישי בלילה שיעור בעיון, כאילו חזק. היו מגיעים לשם רבנים, אימאמבורג בפרק. הוא היה קורא קטע. והוא אומר לו, תפרש, תגיד, מה נראה לך, מה אתה חושב? והוא מנסה את כחומר. הוא אומר לו, אבל ככה, אבל ככה, ומוריד אותו, ומוריד אותו. עד שכולם כבר, זהו, השתקילו אילולי סיימו, ואז הוא פותח את הפה שלו, ומתחיל ללכת ככה בין כולם. אני זוכר ששמעתי ממנו פעם שיעור על, זה היה קציר העומר, דיבר אז, איך היו יודעים שנקצר העומר. אז בזמנם לא היה להם טלפונים ולא היה להם... עכשיו, רק בזמן, רק כשנקצר העומר, אז מותר לאכול חדש. כל זמן שלא נקצר העומר, אסור לאכול חדש. אז הוא דיבר על זה, ואז הוא כבר הזכיר את כל ה... לא זוכר איך הוא נכנס את זה, לפני 16-17 שנה. נכנס לנושא של... כן, לנושא של חוץ לארץ. השעות... השעות, ויש ארצות שהשעות לא מתאימות לנו, הרי שעות מקדימות או מאחרות, יש פעמים שחצי שנה זה לילה או יום, אז הוא דיבר על זה, איך הם הולכים, לפי מה זה נמדד, לפי האופק של ירושלים, או איך מודדים אצלם, מתי זה נקבע חצות לילה ועולות השחר, אין עולות השחר, אצלם עכשיו יום, חצי שנה יום, או חצי שנה לילה, איך למדוד מתי זה חצות לילה, מתי יגידו תיקון חצות? אז הוא דיבר על זה בסר את השיעור, אבל יש בן איש חיים בספר עם רבינה, יש לו על זה גם כן תשובה על זה, הוא הביא אותו, יש תפארת ישראל, בסוף פרק ראשון של ברכות שמדבר על זה. אז הוא, אבל מי שהגיע אליו ראה שהוא היה מקרב, כל מי שהגיע אליו הרגיש רצוי. זה לא חשוב אם יש לו כיפה על הראש, ואם יש לו אז זה בצבע העני או אם היה עשויה, מי שהגיע, ממש ב... אהבה גדולה. אני סיפרתי לכם שבפעם הראשונה שבאתי אליו, נחפו אותי. כאלה הבינו שזהו, הגיע הזמן שהרב צריך ללכת, זה היה בהקפות שניות. אה? זה מופיע? היה בשעה עשרות קושות. אה? אז מישהו דחף אותי שם, אחד מהמשמשים שלו. אז הוא אמר לו, אז הוא עצר, אמר לו, למה נחפים אותו? עצר, אמר לי, בוא, קרא לי, תשאל מה אתה רוצה. אז שאלתי אותו, ומאז אני זוכר, הייתי בא אליו,
היה יושב בלשכה, היה, לא היה פשוט לבוא, ללשכה לבוא ולא היה כאן. אז היה צריך לקום, לשכת הראשון לציון, הוא היה מקבל בימי שישי, מ-8 עד 9:30, 10, שעתיים הוא מקבל. ובשביל להתקבל, בשביל להיכנס, אם יש לך קשרים עם ראש הלשכה, אז טוב, יש לך קשרים. אם אין לך קשרים, הם מוציאים, ב-4 לפנות בוקר, מוציאים רשימה, מוציאים דף, ומי שרוצה, בא רושם את עצמו. תבוא לפה ב-4 לפנות בוקר, תרשום את עצמך. אז אני זוכר, הייתי בא עם חבר, היינו עושים ליל שישי בישיבה, בערך ב-2 בלילה היינו הולכים ברגל, אין תחבורה, אין אוטובוס, מהעיר העתיקה עד קריית משה, עד הכניסה לעיר. בערך 45 דקות דרך. היינו הולכים את זה בלילה, מגיעים לשם ברבע ל-4 בערך בזמן הזה, מחכים מתי יוציאו את הרשימה, כשמוציאים, אתה צריך לרשום את עצמך, רושמים. יש, אתה רושם את עצמך מיד, עכשיו כשאתה רושם, אתה צריך לחכות לנץ, הנץ, בקיץ היינו הולכים עכשיו, הנץ מוקדם, זה ככה, זמן ההמתנה הוא קצר. מ-4 לא צריך לחכות הרבה. אז אתה ממתין עד הנץ, הוא מתפלל תפילת שחרית, הוא מתפלל בנץ, אבל אחרי הנץ הוא הולך הבית, מסיימים נץ מוקדם, 6:15, 6:30 מסיימים נץ, והוא חוזר ב-8. אז כל הזמן הזה, אחרי הנץ עדיין צריך להיות שמה. היינו מחכים שמה, ככה לפחות, כשהוא מגיע ב-8, אז מיד אנחנו נכנסים, 8:10, הוא היה דייקן מאוד. הוא מגיע ב-8, נכנס מישהו הראשון, אם אנחנו לא פספסנו את השם הראשון, אז נכנסים ב-8:10, אז תמיד, קיבל אותנו תמיד בצורה לבבית, וככה, ממש היה אדם מורה מעם. אז חזית עוד א', ברוכים אליו. לקבל את הסידור. כן, זה קטנה. כן. פעם אחת אני עמד איתו בתחנת דלק לכיוון מחסום ארץ. אולי איזה 28 שנה. אולי הלך לרב... כשהיה איתה לו מועצרה. כשהיה לגוש קטיף, אולי מועצרה. הוא היה שם, הוא היה... בדיוק יצא מנוחיות איזה, אז הייתי עם איזה מישהו, אמר אצלך חרך, ברוך שחלק מחוכמתו לבשר עולם. בירה, בירה. זה פעם ראשונה בחיים שפלחת בחר. בירך אותנו כזה. זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו. כמו שהיה בחיים חיותו. היה ממש כלום, כשהיו באים אליו אנשים, היה ממש מרעיש עולמות בשביל תפילות וברכות. הוא היה... הוא היה ענב מאוד. איך קוראים לזה? כשהיה את הפיגוע בשבת מרכז הרב, הוא לא יכל להספיד מרוב הצער שהיה לו. הוא לא יכל. וממש תקופה אחרי זה הוא קיבל את האירוע שלו, ומאז כבר שנתיים אחרי זה הוא כבר נפטר. אחד מצרי בעבודה, הבן שלו היה שם, בא בשירותים. הוא מדבר את קשר הבית. אוהו. אימא עכשיו. זה. לא נגמר. הוא שרת לסגר. אוהו, זה היה לו אותו מאוד. יש את ה... פרסמו את התמונה, תמיד הייתה תמונה של הבבסלי, שהוא מנשק את היד לבבסלי. אבל פרסמו את התמונה, אחרי שהוא נפטר, פרסמו תמונה שהבבסלי מנשק לו את היד. והוא אמר שהוא לא מסכים שיפרסמו את התמונה הזאת. אחרי שהוא נפטר, פרסמו את התמונה. שהבבסלי מנשק לרב מרדכי אליהו את היד. טוב, זכותו תגן עלינו, אמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רק בסוף תרמה לפני נשחק, לא?